ידידי שר החינוך גדעון סער, ראשי מערכת החינוך, מנהלות ומנהלים, מחנכות ומחנכים, מורות ומורים, קהל נכבד, אני רוצה לברך אתכם לרגל ועידתכם. הוועידה הזאת נועדה לקדם את המאמץ המשותף של כולנו בשנים האחרונות, וזה להזניק את החינוך בישראל מעלה-מעלה. אנחנו אומרים מעלה-מעלה, אבל אנחנו מתכוונים בעצם לשני דברים: ציונות ומציונות. אני רוצה להתחיל דווקא במצוינות. אנחנו החלטנו שאנחנו רוצים לקדם את הדברים הבסיסיים ביותר, מתמטיקה, עברית, הבנת הנקרא, יסודות המדע. בכל הדברים הללו וגם בנושאים אחרים אנחנו התקדמנו התקדמות של ממש. אני רואה כבר סימנים מוקדמים, שר החינוך מראה לי אותם, אבל ברור לי שהמאמץ המשותף של כולכם הביא כאן לתפנית אחרי שנים רבות, אנחנו בדרך למעלה. זה חיוני משום שבסופו של דבר יש דברים בסיסיים שכל ילד וילדה בישראל חייבים לקבל בארגז הכלים כדי להתמודד בעולם הגלובלי, בעולם התחרותי הזה שאנחנו נכנסים אליו. כי הילדים שלנו מתמודדים, מתמודדים ילדים בסינגפור וילדים בצרפת וילדים באיראן, הם מתמודדים עם העולם, וראוי שהם יוכלו לממש את הפוטנציאל שנמצא בתוכם. כדי שהמצוינות תעלה, חייבת להיות ציפייה למצוינות. והשינוי הגדול ביותר שמתרחש בימים אלה, בשנים האחרונות, זה ההכנסה של אותם יעדים, של הציפייה. וכל אחד מאיתנו יודע בחייו, למד את זה במשפחתו, על עצמו כילד ועל ילדיו כהורה, שאם אין ציפייה, אין תוצאה. כל השאר פרטים חשובים, אבל זה הדבר היסודי ביותר. אנחנו רוצים תוצאות, כן תוצאות, תוצאות נמדדות. אבל אנחנו יודעים שזה לא מספיק. אנחנו יודעים שבנוסף לכלים, החינוך מושתת על ערכים. על ערכים של היחס לזולת, היחס למדינה, היחס לחיים, האנושיות. אני שם את הכל... ברובריקה אחת ציונות, אבל זה תמציתי מדי. זוהי הכוונה, הרחבה שלי שמוכרת לכם היטב, כי אתם מממשים אותה הלכה למעשה יום-יום, כשאתם מנחילים את הערכים הללו לתלמידי ישראל. ואני רוצה לברך אתכם על, על השוני הגדול שמתחולל במערכת החינוך בחיבור של שני הדברים הגדולים הללו, ציונות ומצוינות. אין לי שום ספק שהתפנית הזאת שאנחנו בתוכה היא אמיתית. אין לי שום ספק שהיא לא זמנית. אתם, ארגוני המורים, השתתפתם בשינוי מאוד דרמטי, וזה לזכות כולכם, לזכות כולנו. ומי שבאמת יודע לנו זה הילדים שלנו והנכדים שלנו, דור העתיד. בהצלחה.